אז הוא מבקש חנינה, תשחררו ממנו! איך אפשר לשחרר? עכשיו זה דווקא נהיה מעניין. כמו שבטח שמעתם, ביבי מבקש חנינה מהנשיא שלנו הרצוג, אבל פשוטי העם כמוני לא יודעים באמת מי זה הרצוג. כאילו, הנשיא שלנו ברור, אבל מי הוא? אז מסתבר שהרצוג הוא מותג. משרד הרצוג פוקס נאמן. אחד ממשרדי עורכי הדין הכי גדולים בארץ. כל כך גדולים שבבחירות ללשכת עורכי הדין שמים להם קלפי בתוך המשרד. תחשבו על זה, משרד פרטי שיש לו מספיק כוח כדי להציב קלפי אצלם במשרד. נוח, לא? ונאמן זה יעקב נאמן, שר המשפטים לשעבר. אגב, בזמן שהוא היה שר, המשרד שלו המשיך לייצג את המדינה. וכמובן ככה גם עם הרצוג. בוז'י היה שר הרווחה, רץ לרשות הממשלה, פוליטיקאי לכל דבר. ובמקביל המשרד שמחזיק את השם שלו מייצג גופים של המדינה. עכשיו, ממה שאני יודעת, לפי החוק, מי שמייצג את המדינה זו רק הפרקליטות. אבל בפועל יש לנו פרקליטות נוספת. פרקליטות הרצוג פוקס נאמן. הם מייצגים את שירות התעסוקה, התעופה, כל מיני חברות ורשויות של המדינה. אז מה זה בדיוק? משרד פרטי? זרוע משפטית? עוד שכבה של כוח שאף אחד לא בחר? אף אחד לא שאל גם אם זה ניגוד עניינים? טוב, ישראל, זה כבר נהיה סטנדרט. אגב, אתם יודעים בכלל איך בוחרים נשיא במדינת ישראל? הבחירות לנשיאות נעשות בהצבעה חשאית בכנסת. רק 120 חברי כנסת מצביעים בלי שיודעים מי שמה בקלפי. ומה שמעניין, שבוז'י נבחר כשהליכוד היה בשלטון. בזמן נתניהו. למרות שהיה היריב הפוליטי שלו בבחירות ב-2015. איך זה הגיוני? אני אשמור על נתניהו מאוחדת, מלוכדת בריבונות ישראל. ראש הממשלה נתניהו, האם אתה מוכן? אז הוא מבקש חנינה, תשחררו. אל תדאגו, כנראה הרצוג ישחרר.